פרק ל"ה. ויעש יאשיהו בירושלים פסח לאדוני, וישחטו הפסח ב-14 לחודש הראשון. ויעמד הכהנים על משמרותם ויחזקם לעבודת בית אדוני. ויאמר ללוויים המבינים לכל ישראל הקדושים לאדוני, תנו את ארון הקודש בבית אשר בנה שלמה בן דוד מלך ישראל, אין לכם מסע בכתף, עתה עבדו את אדוני אלוהיכם ואת עמו ישראל, והכינו לבית אבותיכם כמחלקותיכם בכתב דוד מלך ישראל ובמכתב שלמה בנו, ועמדו בקודש לפלוגות בית האבות לאחיכם בני העם, וחלוקת בית אב ללוויים. ושחטו הפסח והתקדשו והכינו לאחיכם לעשות כדבר אדוני ביד משה. וירם יאשיהו לבני העם צאן כבשים ובני עזים הכל לפסחים לכל הנמצא למספר 30,000 ובקר 3,000, אלה מרכוש המלך. וסרב לנדבה לעם, לכהנים וללוויים, הרימו חלקיה וזכריהו וחיאל נגידי בית האלוהים, לכהנים נתנו לפסחים 2,600 ובקר 300, וחנניהו ושמעיהו ונתנאל אחיו, וחשביהו ועיאל ויוזבד שרי הלוויים, הרימו ללוויים לפסחים 5,000 ובקר 500. ותיכון העבודה, ויעמדו הכהנים על עומדם והלוויים על מחלקותם כמצוות המלך. וישחטו הפסח, ויזרקו הכהנים מידם והלוויים מפשיטים. ויסירו העולה לתיתם למפלגות לבית אבות לבני העם להקריב לאדוני, ככתוב בספר משה, וכן לבקר. ויבשלו הפסח באש כמשפט, והקודשים בישלו בסירות ובדבדים ובצלחות, ויריצו לכל בני העם. ואחר הכינו להם ולכהנים, כי הכהנים בני אהרון בהעלות העולה והחלבים עד לילה, והלוויים הכינו להם ולכהנים בני אהרון, והמשוררים בני אסף על מעמדם כמצוות דוד, ואסף והמן ודותון חוזה המלך, והשוערים לשער ושער, אין להם לסור מעל עבודתם, כי אחיהם הלוויים הכינו להם. ותיכון כל עבודת אדוני ביום ההוא לעשות הפסח והעלות עולות על מזבח אדוני כמצוות המלך יאשיהו. ויעשו בני ישראל הנמצאים את הפסח בעת ההיא ואת חג המצות 7 ימים. ולא נעשה פסח כמוהו בישראל מימי שמואל הנביא, וכל מלכי ישראל לא עשו כפסח אשר עשה יאשיהו, והכהנים והלוויים וכל יהודה וישראל הנמצא ויושבי ירושלים. ב-18 שנה למלכות יאשיהו נעשה הפסח הזה. אחרי כל זאת, אשר הכין יאשיהו את הבית, עלה נכו מלך מצרים להילחם בחרכמיש על פרת, ויצא לקראתו יאשיהו. וישלח אליו מלאכים לאמור,
מה לי ולך מלך יהודה? לא עליך אתה היום, כי אל בית מלחמתי, ואלוהים אמר לבהלני, חדל לך מאלוהים אשר עמי, ואל ישחיתך. ולא הסב יושיהו פניו ממנו, כי להילחם בו התחפש, ולא שמע אל דברי נכו מפי אלוהים, ויבוא להילחם בבקעת מגידו. ויורו היורים למלך יושיהו, ויאמר המלך לעבדיו, העבירוני כי הוחלתי מאוד. ויעבירוהו עבדיו מן המרכבה, וירכבוהו על רכב המשנה אשר לו, ויוליכוהו ירושלים, וימות, ויקבר בקברות אבותיו, וכל יהודה וירושלים מתאבלים על יושיהו. ויקונן ירמיהו על יושיהו, ויאמרו כל השרים והשרות בקינותיהם על יושיהו עד היום, ויתנום לחוק על ישראל, והנם כתובים על הקינות, ויתר דברי יושיהו וחסדיו, ככתוב בתורת אדוני, ודבריו הראשונים והאחרונים, הנם כתובים על ספר מלכי ישראל ויהודה.